הלוואי והיית כאן, חבל שאתה לא כאן. הלוואי והיית כאן, חבל שאתה לא כאן. אתה עברת כאן בדרכך, ורשה, מוסקבה, קפריסין, חיפה. הלוואי והיית כאן, חבל שאתה לא כאן. נזכרים בך יותר ככל שעובר הזמן. תודה. ומי אתה? נכד של זאב, שי. זאב, מרגש אותי. הוא דומה לו קצת, לא? קוראים שאני דומה לאבא. לא, באמת, יש משהו, יש משהו. שרה, תשתי משהו. מים, תודה. מים? עוד סודה? לא, לא, תודה. יש לי מים, אבל הם לא קרים. נוסיף קרה? לא, זה בסדר. לא היה זמן להכין אלבומים, אבל הכנתי לך קצת. ואפילו מצאתי איך גרייסמן מעביר את הגדוד למפקד הגדנה. איפה זה? קורס קצינות, קורס מגדרי מפקדי הגדנה. אני ממש הדרכתי. זה 48. לא, 48. זה מעביר לקצין הנוער. יפה. וואו. יפה. יוסף בן אור, זיכרונו לברכה. תראה את החבר'ה שלנו, אני מוכנה לקרוא את השמות של כל אחד. כמו חיילים, כמו חיילים. אוי, הוא באמת דומה לו. אני אומרת לכם, הבאתי משקפיים יותר קריאות. בשביל להגיד את השמות, אבל זה לא חשוב. בבקשה. בהגדלה אתה תראה את הפנים העגולות הזורחות של זאב. זה תמיד זרח. בשביל היה גדוד מודיעין. שזאב היה מפקד של הגדוד, וזה היה הגדוד הגדול ביותר בירושלים של הגדנה. 450, גדוד גדול, וזה בזכותו של זאב. כל אתה... הגדנה בירושלים או מהגדנה הדתית? בגדנה הדתי. היו שלושה גדודים. כן, אבל איך קוראים לך? שי. שי שאל שאלה מרכזית יסודית. איך באו הילדים, הנערים, ופה זו מסעת חייו. שהקדיש לו את כל מאודו של זאב גרייסמן גריזים, זיכרונו לברכה. זאב היה חדור שליחות ציונית דתית והחליט לגייס את הנוער הדתי בירושלים למסגרת ההגנה. מה בעצם היה, מה עשיתם ביום יום, זאת אומרת, מה היה תהליך ההכשרה, איך כל ה... ספורט שימושי. קראו לזה סאש, אתה יודע. קוראים תמיד בראשי תיבות. היו שם קפאפ, קרב פנים אל פנים עם מקלוב. בזה היה הסבא שלך חזק מאוד. איך סבא היה אותו מפקד? הוא היה קשוח, הוא היה טוב לב, הוא היה רחוק, היה קרוב. טוב, כשאנחנו היינו בקורס מנקפים, אז היה שיר אחד שדיבר על המפקד. המילים אומרות ככה, היה מפקדנו איש פלא, מוזר בדרכיו. ידענו ליבו לב סלע, אך רך וחנון לאחיו. זה בעצם הייתה הדמות שלו. כלפי חוץ הוא היה קשוח. אבל ברגע שהיה צריך לב, אז היה רך וחנון. ואנחנו הרצנו אותו. אז מפקד כיתה היה מלאך. ומפקד מחלקה היה עוד גבוה. על מפקד קורס, מפקד גדוד, זה היה משהו... שבכלל זה משהו שמוזר בכלל לדמיין אותו. שבת הייתה
חוויה לא רגילה. חדר האוכל כוסה במפות לבנות מבריקות מגועצות, נירות, מנורה עם נירות על השולחן. כולם היו נכנסים, לא התחלנו בשירת שלום עליכם, לפני שכולם ישבו מסביב, ופתאום באה פקודה, הקשב! ונכנס זאב גרייסמן ואמר שבת שלום. זה היה רגע חשמל באוויר, ופה היה זאב אחר. פה אותו מפקד קשוח במרכאות היה עם החיוך על השפתיים, שם הוא היה האבא שלנו, לא המפקד שלנו. בשבילי ייצג זאב את הדמות הציוני, דתי, לאומי, דתי, מטיפוס חדש שלא הכרנו. וזה ליווה אותנו במשך כל הזמן, ועל זה חייבים תודה לזאב. רציתי קצת לשמוע ממך קצת על סבא, על איך הכרת אותו. כן, ההיכרות שלי עם סבא, עליו השלום, הייתה, אני חושב, ימים אחדים לפני קום המדינה. אנחנו נפגשנו במינכן, שהייתה אז מרכז הפליטים היהודים ניצולי שארית הפליטה שבאו ממזרח אירופה. זאב בא בעצם לא כאיש המשלחת הזאת, אלא כדי לרכוש כל מיני דברים טובים בשביל ההגנה. ברור שהוא עסק בדברים, כמו שאומרים, שהשתיקה יפה להם. הוא לא הרבה לדבר על כך, ואני לא מצאתי לנכון לשאול שאלות. תוך כדי כך התקרבנו אחד לשני, שני יקים, אם כי דיברנו כל הזמן רק עברית. כן, לא, סבא לא היה מדבר גרמני. הייתה בו חביבות טבעית, שובה לב, ואגב זה נשאר כך, אני לא זוכר אותו אחרת. כל מי שפגש פה יכול היה מיד להבין שיש לו פה עניין עם יהודי שהרעיון של ואהבת לרעך כמוך טבוע בו באופן טבעי והוא חי לפי זה. בשבילי הוא היה פרוטוטיפ של אציל יהודי בן זמננו. זאת אומרת, היהודיות שלו, האצילות שלו, הפתיחות שלו, הייתי אומר גם הטולרנטיות שלו. המשפחה שהוא הקים, וזה אני חושב, זה בעיניי אולי מפעל החיים שלו. המשפחה שזאב וחנה הקימו בישראל, זה מודל של משפחה יהודית, ובזה אני ודאי לא יכולתי להתחרות איתו. במהלך השנים היו כל מיני שמועות על מה שסבא עשה באירופה, היה איזה דרכון מזויף, יש לך, שראינו בבית, יש לך אולי מושג קצת? היו שמועות שסבא השתתף באיזה מבצע לנסות לתפוס את אייכמן, ואתה שמעת על זה אולי משהו? לא, זה בשביל חידוש מוחלט. אתה רואה עד כמה שהוא שמר על סודות. אני ראיתי אותו בפעם האחרונה בביתו ברעננה, אולי אפילו כאן אצלנו בבית, כשהראייה הייתה כבר די לקויה, אבל הראש היה צלול, ההומור היה קיים, החביבות לא נמוגה, זה הכל היה תוסס וחי וקיים ושובה לב. וככה הוא ייזכר. למה דווקא אפריקה? למה ישראל הולכת לאפריקה? אנחנו קיבלנו עצמאות ב-1948. הארצות האפריקאיות קיבלו עצמאות מבלגיה ומצרפת. איזה 10 שנים יותר מאוחר בערך. ואז אנחנו היינו דוגמה בעולם של אומה צעירה שמתפתחת ועושה, ואז חיפשו בגדנה אנשים שארגנו מפקדים. ואז סבא שלך נהיה ראש המשלחת. צירפו אליו
מורה התאמנות ואשתו בשם תמיר, שהם עבדו בשביל הגדנה וכבר ארגנו בגדנה המפגנים, אבל צרפתית אף אחד לא נראה, ואני ידעתי צרפתית. והיות והרקע של סבא שלך ושלי מגרמניה וגם דתיות עדים, אז עדים לסבא כנראה שאני אבוא איתו. בין היתר, במפגן עצמו היו הילדים צריכים להפריח בלונים, וכדי להפריח בלונים צריך בלונים שממולאים בגז, ובאתי לשם ולא גז ולא בלונים. אז עמדתי עליהם, ברגע האחרון התפרצתי לתוך האצטדיון כשכל המפגן היה כבר בדרך, והבאתי באחור איכשהו את כמה בלונים שהצלחתי להביא אותם עם גז כדי להעיף אותם. איך היה סך הכל? איך היה באמת המפגן? איך יצא? אם יצא באמת? בכל זאת שהיה כל מיני כאלה דברים קטנים שהכל דבר? המפגן יצא מצוין, ואני מניח שאת תוכל לראות את זה בסרטים. ההרגשה איך הייתה? ההרגשה כשהוא נגמר אז היה ירד עול מהלב, אבל היינו שמחים לבוא. דבר אחד אני יכול להגיד לך, האבא, הסבא שלך היה גם יקה וגם קצין צהל, זאת אומרת, דייקן הוא היה וסדר היה אצלו, אז גם אני הייתי כזה, אז זה בסדר. מאיפה זה הגיע לו? אז כשהוא היה ילד בגרמניה, שזה היה בערך בגיל 13, הוא הסתובב ברחובות, במפגנים של הנאצים. מאוד מאוד הרשים אותו בתור נער, וכשהוא הגיע לארץ, אז אחד הדברים שהיו הכי טבעיים שיעסוק בהם, זה היו מפגנים וכל מיני תקסים. איך סבא הרגיש, איך המפגן יצא מבחינתו? מצוין. המפגן יצא, אין מה לדבר, זה היה בסדר. אני אספר לך מה אני מחפש. אוקיי. בימי ראשון לא עבדנו, בימי שבת גם כלא. בימי ראשון ציילנו. וראיתם כל מיני פירות טרופיים ובעלי חיים, נכון? כל מיני דברים, אנשים וטרופיים. זה סרט כזה. שם במקום אחד פגשנו עץ פפאיה עצום מהמועדים. ראיתי את התמונה הזאת. ואבא כתף את העץ, ולא ידע מה לזה, אנחנו לא ידענו מה זה. אז הוא ניסה להחזיר אותו. בדיוק. אבא שלי השמרן, אף הוא לא היה מעט לכל דברים כאלה. זה לא פפאיה, זה... עכשיו, הוא לא יודע מה לעשות את זה. כל יום ראשון, הרס"ר הצרפתי עם אשתו היהודיה, לקחו אותנו לטייל. חיים יפים היו פה בשווקים. זה תמיר עם אשתו, אני כרגע לא זוכר את השמות שלהם. עם פילטר אדום משום מה, אני לא יודע למה. מי זה תמיר שעכשיו מימין לאבא? זה של ראשון עכשיו? קודם, ממה שלישי, זה מורה דרך. זה שעושה לנו שלום זה אתה? לא, זה לא אני. זה לא אתה? לא. אז קודם חשבתי שזה אתה. מה, זה מטוס שחיכה במיוחד בשבילכם? לא חיכה במיוחד, טיסה, זה פריז. כן, תראה, אתם היחידים שעולים למטוס. אנחנו עולים שם למטוס, זה לא בשבילנו במיוחד, זאת אומרת, טיסה מסחרית. כן, זה אייר אפריקה. זה אני. אוקיי, הנה. הבנתי שאתה מאוד הערכת את סבא. במה בדיוק הערכת אותו? קודם כל הוא היה מפקד שלי. שנית הוא היה יהודי דתי. שלישית הוא היה יקי כמוני. אז הערכתי אותו. אוקיי. מקובל. 1991 בחרו בי ליושב ראש ארגון יד לבנים. ואז אני היושב ראש, זאב המנכ״ל, אנחנו ממש עובדים אחד ליד השני, צמוד לשני. זאב היה אדם מסור לעבודה, הייתי אומר, בכל רמה חברה. הוא מעולם לא, אני משתמש בביטוי הצברי, התפרפר. היינו הולכים יחד לפגישות במשרד הביטחון, יותר נכון, באגף השיקום של משרד הביטחון. הפגישות היו נמשכות לפעמים 7-8-9 שעות. כאשר הם מצד אחד 7-8 בכירים, ואני...